הבן אדם אינו אלא חתיכת בוץ מתוחכם. כיצד? מהו בוץ? עפר ספוג רטיבות. כך גם הבן אדם. עפר הארץ, שנאמר כי עפר אתה ומעפר לוקחת, ספוג כל מיני נוזלים למיניהם. רק מה? מתוחכם. תחום ומתוחם, בדופן שעיר וחלק למחצה, אטום וחדיר לסירוגים, ויש לו דמות מצוימת בצורה מושלמת, וזה מתוחכם. בשביל בוץ זה מתוחכם. שכן סתם בוץ, כן, סתם בוץ צורה לו. בוץ שמתייבש, מתפורר, של אדמות קלות מעצמו, של אדמות כבדות, יש גושים שלא תפורר עם פטיש או 5 קילו. אבל אף גוש כזה לא ייקח את עצמו למספרה הקרובה, כן, ויזמין כוס מים קרים להדביק, נניח, בקופסת קמח שיפון, להריח. איפה? רק תעבור עליו עם הדיסקוס ההידראולי פנאומטי heavy duty של שיניצקי, ואתה עושה ממנו מצע זרעים. מה יש לדבר? בוץ שמתייבש, מתפורר. גם בן אדם שמתייבש, מתפורר. רק מה? מתוחכם. עטוף ומעוטף או תחום ומתוחם בתוך ארון, ונותן את עצמו להמון חתיכות בוץ קטנות ומתוחכמות גם הן. אומנם הרבה פחות, אבל בכל זאת. ועוזב שלט לצחוק אחרון. שנאמר, צוחק מי שצוחק אחרון, ואחרון צוחק רק שלט. צוחק מי שצוחק, אמר הילד, ויש לו מצייבה וכתובת, וזה מתוחכם. שכן סתם בוץ, איזה מצבה יש לו? איזה כתובת? אם כן אמרנו, הבן אדם אינו אלא חתיכת בוץ